אימא אותה כלי עבודה, היא כנראה את המפתח שוודי. זה פשוט שיטת הברגה שסתם מישהו המציא, והיום כולם משתמשים במפתח שוודי. מאיור זה קרנף, זה שתי קרנות, שאחת מפלסת את הדרך קדימה, והשנייה דוקרת. דוקר אותך בפנים, בתוך הלב, בתוך הנשמה. אימא אותה קבוצת כדורגל, FC באזל. FC באזל. דמות מצוירת. פיקצ'ו, קטן, קטן, אבל יורה ברק. אם היא הייתה דמות קיימת, אני חושב שהייתה תאומות אשלי ומרי אולסן מצער גידול בנות. כאילו היה דמות אחת, אבל זה, שתי שחקניות שיחקו את זה. זה כאילו משהו מעבר לפינתי החשיבה הגאונית הזאת. כאילו אין סיבה להביא שתי שחקניות לשחק תפקיד אחד, אבל הם הביאו את זה בכל זאת. יש איזה המשך, זה כמו הציור של ליאונרדו דה וינצ'י בכנסייה, בסיסטינס צ'אפל. יש בעצם את רגע נגיעה בין אלוהים לאדם, ואם תסתכלו ממש טוב טוב בתוך הציור, יש רגע של סופס של, של משהו, משהו אנרגי, משהו אנרגטי שמחבר את הכל ביחד. ככה זה שיר, ברגע שזה ככה מרגיש.